הטבלה. בוסה לדודה, כן, יופי, נשיקה, יאללה, לך יצחקי עם מספריים. אופס, כיסא חורק, אנחנו חייבים לתקן את זה מתישהו. עכשיו עושים פוק? מול כולם? כן, מה? אתה וענייני התחת שלך. גם בגינה, גם במיטה, גם כשיש אורחים, נמאס כבר. לא נותן מעצמו שום דבר, אבל רוצה בתחת. גם אלי שחרר קטן. זה בטח העוף. אל תתקרב. ואתה בכלל לא מבין ממה אני עושה סיפור. אני מטופחת, אני עושה שעבה, אני עושה פדיקור, אני עושה מדיקור, אני עושה גם שפם. מה זה, הייתי בטוחה שאת מחמצנת בכלל. לפחות את מקבלת, אני ממש מיוחמת. זה היד שלה. ובשביל מי כל זה? לוזר. בשבילך. צודקת, שום דבר לא השתנה. וזה עוד כלום. הוא לא רק מפליץ, הוא מעיר את כל השכונה עם הנחירות שלו ככה. אני לא שומע מה אתם אומרים, מאז המלחמה יש לי אוזן פצועה. פצועה? שרתת בכלל בקריה, אתה מובטל כבר שנה. כל היום אני איתו תקועה. לא מוציא מילה, אני אפילו לא מגיעה לו. די. כל הלילה עושה ביד. די. למה זה? עזבי, אני מסריחה. למה אלוהים ברא גברים? כי ויברטור לא מוריד את הזבל? אתה זבל. ממי שלי, אל תשימי לב, עוד לא ראיתי גבר שלא מטומטם. ואני לא ראיתי בחורה שלא ניסתה להגיע עם הלשון לפטמה. אמא שלי תמיד אומרת, כל קל בג'ומו. לסבית! פלצן! עד לפה הרגשתי את הרוח. אתה תבכה, אתה תשקר, אתה תקלל, אף אחד לא ישים לב, אבל רק תפליץ פעם אחת. אני אוהב להפליץ, לא יודע, אני אוהב להפליץ. תפסיקו כבר. אמא שלי זיכרונה לברכה הייתה אומרת שאין מאחת בליטות בתחת, טפו. אבל היא הייתה מאושפזת במחלקה סגורה. עד היום אני לא יודעת למה. כן. עכשיו נשחק את המשחק מרגרט אמרה. מרגרט אמרה שכל מי שיש עוד חורים יקום לשטוף כלים. יופי. אחרי שאפנו את כל ההומים נתחיל לשחק באמת. על הכיפק. תרים את היד מי שחושבת שרוברט הוא סקס גרוע. כן, אני... ועוד איך? אמא? לזה אני קוראת שיתוף פעולה.